אמא הודיעה שעוברים דירה למדינה אחרת. ואני ישר שאלתי אם יש גינה ליד וכמה זה רחוק מהרכבת. הרבה הגיעו להגיד שלום, חלקם בכו. ואני ישר שאלתי למה זה עצוב, ומתי הם כבר כולם ילכו. התעקשתי לקחת את כל שמלות המלמלה, ואמא אז אמרה, חם שמן למה? ואני פתאום הרגשתי קצת פחות ילדה. את החתול נתנו לשכנים, הוא גוי. ואני כבר אז ידעתי, על נטישה כזאת אני הולכת לשלם מחיר גדול. נגעתי לאמא בפנים. לוודא שהיא זאת היא. כי מה עכשיו יהיה איתי? מה יהיה איתי?